שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בנושא של תקשורת, שליחת מסרים בין הסטודנטים אחד לשני ובין המרצה לסטודנטים. כדי להוסיף את אפשרות שליחת המסרים לקורס קיים, יש לעבור למצב הפעלת עריכה. לגלול את הקורס כמעט עד סופו, מצד שמאל הוספת משבצת חדשה, נחפש את משבצת מסרים, לשם ההדגמה אני מעביר את המשבצת החדשה שנוספה לתחילת העמוד. שימו לב, זו המשבצת. קליק על הכותרת, עובר לתחילת העמוד, בואו נמקם אותה פה ונחזור למצב צפייה על ידי כיבוי עריכה. שימו לב, כרגע אין מסרים ממתינים, אף אחד לא שלח אליי מסר ואין היסטוריית מסרים שטרם צפיתי בה. כדי לשלוח מסר לסטודנט או מרצה, יש להקליק על מסרים. מפתחת חלונית, אני יכול לראות מספר אנשי קשר שכבר הוספתי בעבר והייתה לי תקשורת כלשהי איתם. אני יכול להקליק על שם של משתמש, כן? כמובן יש לכם פה את כל האפשרויות להעלות תמונות, לערוך, לצייר, לשלוח סרטים, קישורים, להדגיש ולעצב. אני שולח את המסר. רפי קיבל את המסר. בהנחה שרפי כרגע מחובר למערכת והוא נמצא במצב מקוון, הוא יקבל את המסר, תקפוץ לו חלונית, כמו החלונית הזאת שקפצה לי. שוב, בהנחה שהדפדפן שלו אינו חוסם חלונות קופצים. שימו לב, זוהי הגדרה שיש לבדוק בדפדפן בו אתם משתמשים, שהדפדפן אינו חוסם חלונות קופצים. בדרך כלל, אם אמור לקפוץ לכם, אמורה לקפוץ חלונית של מסר כזה, תופיע בשורה העליונה של הדפדפן איזושהי הערה שהדפדפן חסם את החלונית. שימו לב להערה, יש אפשרות לאפשר חלונות קופצים, מסרים, רק ממערכת מודל, ולא מכל מקום באינטרנט אליו אתם גולשים. אם רפי כרגע לא מחובר, ורפי הגדיר שהוא מעוניין לקבל את המסרים לתיבת הדואר האישית שלו, המסר יישלח לתיבת הדואר האישית, ומתוך תיבת הדואר רפי יוכל לענות למסר באופן ישיר, כך שאני אקבל את המסר בתוך החלונית. לא אחכה לתשובה של רפי, אני סוגר את החלון. מבחינתי הוא קיבל את המסר. שימו לב, קרה דבר מעניין, רפי עבר ממצב לא מקוון למצב מקוון. הסתבר שהוא כרגע התחבר לאינטרנט, ואני מניח שהוא גם קיבל את המסר שלי, בהנחה שהוא לא חוסם חלונות קופצים. אני יכול בהמשך לעשות חיפוש ולהוסיף משתמשים נוספים.
לבצע חיפוש חדש. אפשר לשלוח מסר לסטודנט, להוסיף אותו כאיש קשר לרשימה שלי, לחסום אותו שלא יוכל לשלוח אליי מסרים, ולצפות בהיסטוריית ההתכתבות בינינו, היסטוריית המסרים. אני מוסיף אותו לרשימה, שימו לב, כעת הוא נמצא ברשימה שלי. זו הייתה אפשרות החיפוש, חיפוש של אנשים. ואפשרות אחרונה, מאוד חשובה, שקובעת את ההתנהגות של חלון המסרים. הראשונה זה האם להציג את החלון כל פעם שאני מקבל מסר, האם לחסום אנשים את כל המסרים החדשים שאני מקבל מהם, האם לצפצף, להשמיע איזשהו צליל כלשהו שאני יבחין בכך שיתקבל מסר חדש, האם להשתמש באורך מעוצב או אורך פשוט למסרים אותם אני כותב. בדפדפנים ישנים, אינטרנט אקספלורר 6 וחבריו, אפשר להשתמש באפשרות הזאת, היא מאפשרת לנו לעבוד עם חלון המסרים בצורה קצת יותר שימושית. אפשרות מאוד מאוד חשובה, שלח לי מסרים בדואר כאשר אני לא מקוון. אם יותר מ-10 דקות לא הייתי מחובר למערכת ולא הגבתי למסר ששלחו לי, המסר יישלח לכתובת הדואר אותה אני מציין במקום זה. בדרך כלל זו כתובת הדואר מהפרופיל האישי שלי. ואיזה סוג של תצורה להציג, טקסט פשוט או מעוצב. אלה מההגדרות, הן די שימושיות, כדאי לכם לוודא שאתם משתמשים בהגדרות דומות לאלו. נשמור את ההגדרות שלי, הגדרות נשמרו, יפה. שימו לב, המסך מתרענן כל 60 שניות, ואם ייווצרו ויתווספו מסרים חדשים, הם יופיעו לי בדף זה. אני סוגר את החלונית. אפשרות נוספת, מעבר למשבצת הזו, הוא הסרגל התחתון שנמצא לנו במערכת. כל פעם שיגיע אליי מסר חדש, הוא יופיע כאן. כרגע לא ממתינים לי אף מסרים. קליק על מסרים, קפיץ לי את חלון המסרים, בצורה קצת יותר גדולה מהצורה הקודמת. בחלון זה יופיעו כל המסרים אשר ממתינים עבורי לצפייה. אפשרות נוספת, שלישית, לשליחה וקבלה של מסרים, היא ממשבצת המשתתפים. שימו לב, ניתן לסמן מספר משתתפים, סטודנטים, מרצים, ולשלוח מסר לכולם, יחדיו. כאן ניתן לכתוב את תוכן ההודעה, תוכן המסר, ולהקליק על שליחה תצוגה מקדימה, יראה לנו את המסר, ובמסך הבא אחריו אפשר לשלוח את המסר באופן סופי. שימו לב, כבר בשלב זה ניתן לראות שליאור לא יקבל את המסר לדואר האלקטרוני שלו. ליאור חסם קבלת דואר אלקטרוני למסר שלו, והוא יוכל לקבל את המסר רק בצורה מקוונת. אם הוא לא יקרא את ההודעה בצורה מקוונת, הוא למעשה לא יקבל אותה לעולם. שימו לב, שימו לב. זו הייתה האפשרות של שליחת מסרים בין משתמשים שונים במערכת מודל. בברכה ובהצלחה לכולם.